אז אנחנו צריכים חתיכה קטנה מאוד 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 של פפאיה, ממש קטנטונת. להוריד לה כמובן את הזרעים. את הזרעים אנחנו נגיע בהמשך, גם איתם אפשר לעשות המון ניסים ונפלאות. ופשוט צריך לגרד בפומפייה כמה שיותר את הפפאיה, ואני מסננת על מנת לקחת רק את הנוזלים של הפפאיה. אני מוסיפה לזה חתיכה קטנה של לימון וסוחטת לימון, ממש טיפות בודדות, על מנת לשדרג את המסכה הזאת למסכת עברה שתהיה חזקה יותר. ואני מוסיפה רבע כפית פפריקה. לא יותר מרבע כפית פפריקה, על מנת שלא תצבעו את האור. פפריקה גם כן מאוד טובה להעברה. מערבבים את שלושת הרכיבים האלו, נותנים לזה לשבת מספר דקות, והמסכה מוכנה למריחה. אז יאללה, בואו נלך למרוח את זה. אוקיי, אז המסכה שלי מוכנה, אני רק אעשה מגבת חמה, לחמם את האור, לפתוח נגבוביות. מאוד חשוב לפתוח נגבוביות לפני שאנחנו בעצם עושים כל סוג של פעולה של הזנה, לפני שמורחים משהו וכמובן לפני שעושים מסכה. אז מגבת חמה. אוקיי, ואנחנו נתחיל למרוח את המסכה הזו. נתתי לזה לשבת. בסדר, נתתי זה לשבת ממש איזה 5 דקות, על מנת שהפפריקה ככה, אתה לראות לכם את זה נראה, אוקיי, זה כתום חזק מאוד. אז מרחתי את המסכה, אוקיי, מסכה מדהימה, אפשר מתחת לעיניים, מכיוון שהמסכה הזאת היא מבהירה חזקה, ובעצם היא אפילו יכולה להעביר מתחת לעיניים, בזכות הפפאיה שלנו והפפריקה שלנו. מי שרגיש ללימון, פשוט לא לשים לימון, אוקיי? מי שאין לו בעיה עם הלימון, אז הוא כן יכול לשים לימון. נותן לזה פשוט לשבת ולחכות שיתייבש. הפפאיה בעצם מכילה אנזימים, והאנזים בעצם יעזור לנו לקלף שכבות באור. אנחנו רוצים שהאור שלנו תמיד יתחדש ויקלף שכבות עליונות, על מנת שיהיה לנו אור צעיר יותר, יותר זוהר, יותר בריא בחוץ, מפלפי חוץ, לכן אנחנו רוצים לקלף אותו, ובעצם זה מה שהפפאיה עוזרת לנו לעשות. הפפאיה גם כן נותנת לנו המון המון לחות, אני לא השתמשתי פה בשום שמן, אוקיי? הכל על בסיס מים, הנוזלים של הפפאיה, הפפריקה והלימון, זה הכל, הפפאיה נותנת לנו המון לחות לאור. הפפריקה גם עוזרת לנו להבעיר את האור, עם הבטא קרוטן שהיא מכילה, היא נותנת לנו בעצם, היא מתחזקת לנו את האור בצורה טובה מאוד, אוקיי? אז מה שבעצם יש לנו כאן זה מסכת עברה חזקה מאוד, וגם עוזרת לאור להתקלף, ובנוסף עוזרת לנו לטשטש קמטים, למנוע קמטים, מסכה מצוינת, פפריקה, פפריקה, פפאיה ולימון, בסך הכל 3 רכיבים, לא יותר מדי, צריך גם כמות מאוד מאוד קטנה של פפאיה, אפילו ממש כמה גרמים בודדים, לסחוט אותה, אני ממליצה עם המסננת, על מנת שתוציא את הנוזלים שלה. אם אתם רק שמים אותה, רק מגרדים אותה, אז יהיו לכם גושים, עדיף שזה יהיה חלק, עם מרקם חלק. הפפריקה עצמה, אתם רואים זה פה, כל הנקודות האלה זה הפפריקה וזה בסדר. תיתנו לזה לשבת קצת יותר, על מנת שהפפריקה תיפתח. וכל הצבע שלה ייכנס פנימה לתוך הפפריקה. למי שיש זעפרן, אפשר גם להוסיף זעפרן, ממש 2 זעפרן, לא יותר מ2, אפילו 1, לתת לזה ככה לשבת בתוך הנוזלים של הפפריקה, גם מצוין להעברת פיגמנטציה וקמטים. מסכה סך הכל מצוינת. אני אחכה שהיא תתייבש, אני אשטוף את זה ואני אראה לכם איך זה נראה. המסכה שלי התייבשה, אז אני אשטוף את הפנים. אפשר לשטוף הפנים בכיור, עם מים חמימים, או פשוט להיכנס למקלחת, מה שתבחרו. אוקיי? השטפתי את הפנים מהמסכה. אני כבר מרגישה שהפנים שלי כבר יותר זוהרות, יותר בהירות קצת אפילו, הייתי אומרת. כמובן שאני מורחת את הסרום חורף. אוקיי? סרום חורף, גם על הצוואר וגם באזור הזה. אוקיי, לתת הזנה עד הסוף,
וכמובן פירה רדיאנט מעל הכל. השילוב של פירה רדיאנט עם הסרום חורף הוא פשוט שילוב מנצח. מי שכבר יודעת על מה אני מדברת, אז כבר יודעת על מה אני מדברת. מי שעוד לא ניסה, זה פשוט שילוב מנצח. ההרגשה שהאור מוזן, אוקיי, הרגשה שהאור מקבל לאחר המריחה של הסרום חורף וההשלמה שלו של הפירה, אוקיי? שדרך אגב הוא מרכיב, הפירה מרכיב גם חומרים, לא אותם חומרים, חלק מהחומרים שיש בפירה נמצאים גם בסרום, אוקיי? אז הוא פשוט משתלב בצורה כל כך טובה, הם ממש הולכים אחד עם השני, ואני מאוד אוהבת את השילוב שלהם בחורף ביחד, וזהו, כעיקרון. פשוט לתת לזה זמן ספיגה, ואני סיימתי. מסיכה ממש בקלי קלות, מסיכת פפאיה, מסיכת עברה, מאוד אוהבת את הפפריקה, אני אבנה עוד מסיכה איתה, מסיכה הבאה תהיה עוד פעם מסיכה שמרכיבה פפריקה, פפריקה מצוינת, פשוט תשתמשו בכמיות שאמרתי, לא יותר מרבע כפית, שלא תצבעו את האור. אז שיהיה לכם בהצלחה, וניפגש בסרטון הבא. יאללה, ביי.